שמי מישל, בעבר הייתי רפתנית. אני נוי, היה לנו לול של תרנגולות לפיתום. קוראים לי שירי, ובעבר עבדתי במעבדות. קוראים לי שי, ניהלתי לולים. זה פשוט להיכנס למסדרונות כאלה של גיהנום. הייתי צריכה לעבור בתוך הלול ולהרים את התרנגולות המתות. ויש מין טכניקה איך אוספים הרבה תרנגולות ביד. שאת יכולה לתפוס 8 תרנגולות בכל יד. ואיתם יוצאים לבור שנמצא לצד הלול, שקוראים לו בור רקב. במשך הסיבוב הזה גם מנסים לאתר סימנים למחלות, אז פשוט הורגים אותם במקום. פותחים את הבטן, עושים בצורה מאוד מלאכותית פגיעה תוך בטנית. היינו משפשפים ממש ככה בידיים את המעיים שלהם. שהן קטנטנות, כמה שזה נראה הן קטנות, התא שלה צריכה לתפוס רגליים, לתפוס זנב, אוזניים, לשבת עליהם. והצליל הזה של הנפילה ובום, חוותה של התופעה בקרקעית. אבל אין כל כך זמן להתעסק בקשיים, והמפעל הקטן הזה יתקתק כמו שצריך. כשאת מביאה אותם למכון חליבה, זה מלחמה. זה מפעל, צריכים לתקתק, ואז זה להדביץ להם. מי שיגיד שלא מדביצים זה שקט, לא מרצים. לפעמים היו מתעוררים באמצע הניתוח כי הם לא היו מספיק רדומים והכאב היה עז מדי. בבכי ובכאבים, המטרה הייתה בעצם לפגוע בהם. היו כל מיני צחוקים תמיד ודחקות, אם זה בבריכות דגים, אז זורקים דגים אחד על השני. שומעים מוזיקה כדי לא לחשוב על מה שאנחנו עושים. צוחקים תוך כדי. היינו עושים צחוקים על זה שכאילו הסוג של אלוהים של כל העגלות האלה. אני הייתי במין תחושה כזאת שאני הולכת להציל את העולם, וחיי היה אבסורד. בכלל לא חשבתי על זה שאני עובדת עם בעלי חיים. היו את בעלי החיים של הבית, הכלבים והחתולים, והיה את התרנגולות בלול. הם לא היו בעלי חיים. אני חשבת שהם חלק ממערכת, כמו ברגים. לא היה להם שמות, היה להם מספרים. לא הרגשתי שהם בעלי חיים, הרגשתי שהם מוצר. רק היום שאני טבעונית, אני מסתכלת עליהם בתור אינדיבידואלים. מי נתן לי את הזכות לחיות מהסבל שאני רואה עכשיו מול העיניים? פתחתי את המקרר והוצאתי ממנו את כל מוצרי הסבל שהיו בתוכו, והחלטתי שאני פשוט לא לוקחת בזה יותר חלק. מבחינתי תמיד אהבתי בעלי חיים. השינוי הוא בהרחבת מעגל החמלה על כל בעלי החיים. אין הבדל, כולם יצורים חיים, הם כולם מרגישים, כולם חווים כאב, יותר מזה, כולם חווים שמחה. כולם שווים בסבל, זה לא איזה סיסמה, זה באמת נכון. כל בעלי החיים סובלים. עושה היום כמה שיותר ביכולות שלי. לא רק שאני לא אפגע יותר בבעלי חיים ולא אממן אף אחד אחר שיפגע בהם, אני אכניס לתוך הבית שלי תרנגולות שניצלו. אני חושב שהן מרגישות שבאנו לעזור להן. לראות אותן חופשיות ומאושרות במקום שפעם היה זירת מוות. אני רכזת באתגר 22, אני רואה אלפי אנשים עוברים בחודש לטבעונות. אני בעיקר מספרת את כל האנשים שסביבי, את כל מה שהתעשייה לא רוצה שהם ידעו. בשלישי באוקטובר עומד להתקיים מצעד בעלי החיים. כולכם צריכים להיות שם, אני אהיה שם. אני אהיה שם. אני בוודאי אהיה שם. לבעלי החיים חשוב שגם אתם תהיו שם. ורק אנחנו יכולים להשמיע את הקול שלהם. בואו.